שלום, היום אני רוצה להראות לכם קסם שאני חשבתי שאני בחיים לא אלמד אותו כי זה הקסם הכי נדיר שיש ולא תמצאו אותו בשום מקום אחר בארץ, אבל בגלל שיש תחרות של איתי בנגל ואני אראה קסם ואלמד אותו, זה קסם שממש לא תמצאו אותו בשום מקום אחר בארץ, אוקיי? צפו ותלמדו. נתחיל לראות את הקסם. יש לי פה שתי שטרות של 100 ושל 20. נלך את השטר של 100 על 20 ונגלגל את שניהם ביחד, אוקיי? עכשיו ניקח את השטר ה-100 של השטר של ה-20 ונעשה... תראו שה-100 עדיין מעל 20, כי זה לא הגיוני שמשהו יקרה. עכשיו בואו תצפו, אני אעשה את זה שוב ותראו שיקרה. אנחנו ניקח את ה-100 ואת ה-20 כרגיל ונסובב אותם, תראו שלא קורה כלום. אוקיי, עכשיו נסובב עוד פעם אחת. אני אפריח לכם שעכשיו יקרה משהו מדהים. תראו שאם אני עכשיו זה 20 קפץ מעל 100. אוקיי. בפעם הראשונה זה בכוונה, וזה ממש, תראו אני אעשה את זה 20 ו-100. ה-20 מעל 100 נגלגל את שניהם ביחד. אוקיי. תראו אני אצבור את ה-20 מעל 100 ואז אני לא קופץ מעל 20. אוקיי. איך אני עושה את זה? זה כסף ממש מדהים. אוקיי, מה אני עושה? פעם הראשונה לא משנה, רק בשביל ההצגה עשיתי את זה. אוקיי, עכשיו מה אני עושה? לוקחים שטר של 100, ומניחים עליו שטר של 20 או הפוך, ומניחים אותם בצורה אלכסונית, ככה, אוקיי? עכשיו, מהצד הזה של כאן, אני מגלגל, ככה. מגלגל, ש-20 מעל 100. גלגולים קטנים. תראו, אם נסובב, תראו, שתכף, הנה, פה, תראו, איפשהו, 100 נגמר, רואים? 100 קפץ, שה-100 קפץ, עכשיו 100 קפץ מעל 20. אין, זה קסם לא מוסבר, והוא ממש מדהים, וזה עובד על קהל, תראו, שוב. לקרוא אותו, כי אני אקח את 100 ותעשים לגלגל אותם, ותראה שנגלגל ממש קטן. זה שתכף ה-20, 100 יש פה שלב שהוא קופץ. רואה? נפתח, וה-100 קופץ מעל 20. אוקיי? תודה רבה, זה הקסם שלי, זה תחרות של איתי בנגל, ולהתראות.